הסיעות החרדיות, יהדות התורה וש"ס מתעקשות להעלות את חוק הגיוס להצבעה בקריאה הפרטית, בקריאה טרומית, לפני עוד השבוע, לפני סיום כנס החורף של הכנסת. להערכתך זה יקרה? קודם כל, תגיד לי את ההבדל בין מתעקשות למבקשות. מתי זה הופך למתעקשות, מתי זה מבקשות. תלוי בכם, אתם מבקשים. אז יש כאלה שמה שהם עושים זה מבקשים, ויש כאלה שכל השם מתעקשים. אז אנחנו קודם כל מבקשים. וזכותנו, כמו כל מפלגה אחרת, כחברה בקואליציה, להגיש הצעות חוק. אנחנו לא יודעים את זה בהפתעה. יש תהליך ארוך מאוד. כולנו ידוע, כולם ידוע. הייתה פסיקה של בג"ץ, כרגע אין הסדר לגבי מעמדם של לומדי התורה. מטבע הדברים, בג"ץ נתן זמן. אנחנו כבר כמעט עברנו חצי תקופה. לא עכשיו, מתי? עד אוגוסט צריך לחוקק חוק חדש לפי בגץ. עד אוגוסט, בגלל שספטמבר זה יכול, אז ככה שאיך שלא נשאר הרבה. אז אני חושב שזה הדבר הכי טבעי, ואנחנו הגשנו את זה לאחר מחשבה, לאחר שיקול, לאחר שעבר את כל הגופים המוסמכים והמקצועיים, ואנחנו היום... מפלגת ישראל ביתנו מתנגדת לחוק שאתם הגשתם, ושר הביטחון ויושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, הגיש מינה צוות במשרדו, משרד הביטחון, שיבדוק את סוגיית הגיוס. לא כדאי לכם להמתין לכנס הקיץ, אולי הצוות הזה יסיים את עבודתו, ותהיה אפשרות להגיש איזושהי הצעה בהסכמה על כלל מרכיבי הקואליציה, כולל כולנו, כולל ישראל ביתנו? אני לא חושב שישראל ביתנו מתנגדים. ישראל יכול להיות כצבא שמכין את עצמו כשיש עכשיו פקיעת חוק, הוא מכין את עצמו מקצועית ויכול להשתלב בתוך הצעות חוק. אנחנו גם לא יודעים מה הצעות חוק שלו, יכול להיות שמדברים על דברים אחרים לגמרי, על עתיד הצבא, על כוח אדם בצבא, דברים שאולי מייחך עכשיו דנים. מה שאני שומע זה דברים אחרים למה שאנחנו דנים עכשיו. איך אומרים, יש איזו אמירה ביידיש, אבל גם בעברית, עד על בית מרזח צריך גם כן כוסית משקה. גם אם יש דברים ותהליכי תכנון רחוקים, עדיין צריך בינתיים גם כן לשלב הביניים. ואני לא חושב, אני לא שמעתי עד היום, לא מישראל ביתנו ולא משר הביטחון ויושב ראש ישראל ביתנו שהוא מתנגד לדעת החוק. הפוך, הוא אמר וחזר ואמר שהוא מחויב להסכם קואליציוני, בנושא הזה הוא אמר שהוא חייב. הלו, ויכוחים אחרים, אמר כל היה, כן נמצא בתוך ההסכם, לא נמצא בתוך, כן סטטוס קוו. כולנו מודים שהיה סטטוס קוו קיים, בג"ץ בעצם פסל את החוק, צריך להחזיר את הסטטוס קוו. השאלה, יהיה תקציב? אתה חבר סיעתו של משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים. יהיה תקציב, והתקציב יאושר לפני כנס... לפי המתח והאושר שמעובבים בו ביחד, אני רואה שיש תקציב.